אוקיי, אנחנו פה, עם הרבנית ועם הצדיק, מרדכי פרדוב, כאיש מרדכי הולך וגדול שעוזר לנו כל הזמן, עוזר לרבנית ועוזר לנו. אני מברך את הרבנית ואת מרדכי פרדוב ואת כולנו, כל הקהל הקדוש, שנזכה לקבל את החג של ראש השנה בשמחה. אמן. ובעזרת השם שנשמע את כל השופר, שכולם יפחדו מאיתנו. אמן. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, כל אנחנו נפחד מהשם וכל שונאי ישראל יפחדו מאיתנו. אמן. אם אנחנו באמת נשמע את השופר כמו שצריך. אמן. ונאכל את הסימנים במה שצריך, לפניו נעבוד ביראה ופחד. צריך אהבת השם ויראת השם. אמן. השופר זה פחד השם, לפחד מהשם. למה? שזה לא הפקרות, לא כל אחד עושה מה שבא לו. ולא שמים זבל אחד יושב ראש הכנסת, אוחנה, וזה. ואחרי זה צריך אבל גם אהבה. אז אוכלים תפוח בדבש, וזה דברים מתוקים. לדעת שהתורה זה מתוק. ראש השנה זה לא רק פחד, זה פחד של אהבה, זה לא פחד של איזה משהו, זה חיובי, זה אור אינסוף ברוך הוא. וזה הראש שנה, היום אחד בשנה שהוא מכוון, זה הדוגמה לכל השנה. לא דוגמה לראש השנה, ראש השנה הוא דוגמה לשנה. זה הראש של כל השנה. מה זה הראש? יראת שמיים, זה לא שקרו אותו, כל אחד עושה מה שבא לו. יש תורה ומצוות, יש מסגרת, ואבל שמחה, שמחה. וזה לכן אוכלים דברים מתוקים, עם זה מתחילים את החג. השופר זה רק בבוקר, שזה יראת שמיים, לזכות בדין. אבל העניין של המזל, שזה קשור לתחילת השנה, זה מתחיל ישר בתחילת השנה בלילה, דברים מתוקים. לדעת שהכל להיות מתוק, בשמחה. אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים להיות אנשים מתוקים. אבל מה? אנשים מתוקים זה לא הכוונה לשבת עם שונאי ישראל בשלחן, כי מה אתה רוצה? לא ככה. להרים מקל, פחד, שיפחדו מאיתם, זה לא הפקרות פה. ארץ ישראל, אנחנו מכריזים, ארץ ישראל שייכת רק לעם ישראל. אין לשום מישהו אחר זכות להיכנס לארץ ישראל בלי רשות שלנו. ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם וכתב בתורה כל העולם של הקדוש ברוך הוא. אבל ארץ ישראל זה הבית של הקדוש ברוך הוא. אומר, בבית שלי רק ילדים שלי נכנסים. ילדים הכוונה יהודים. יהודים שאנחנו שמאמינים בתורה ובמצוות, מאמינים שקשורים לארץ ישראל. אז היה תקופה שאנחנו היינו בגלות, בינתיים השם נתן את זה לזה ולזה, אבל היום חזרנו הביתה, ואין לאף אחד שייכות לארץ ישראל, רק עם ישראל שמאמינים בתורה ומצוות. השם יעזור. אנחנו מברכים את דבר ראשון, את הרב לוי, שיהיה בריא וחזק כמו שהיה, ויחזור לנהל את העיר, ואנחנו החלטנו כבר בשיעורים זה שאנחנו לא פיתרנו אותו ולא מתפטרים לבד, והוא יהיה פה בעיר, רב העיר, לא אף אחד אחר, עד 120 פלוס. החלטה שלנו. ואנחנו לא נותנים לו רשות להתפטר. איש ציבור לא יכול לעשות מה שבא לו. הציבור מחליט שהוא פה, זה דעת תורה, הוא צריך להיות פה רב העיר. אין אסתן כל הדברים האלה, פנסיה, שמנסיה, זה לא קשור לרבנים. רב צריך להיות עד 120 פלוס. אנחנו מברכים את ראש הממשלה, ביבי נתניהו, שכל שונאיו יפלו תחתיו. אף אחד לא יוכל עליו, לא יהיה יותר אזעקות ולא טילים, ויהיה ונתתי שלום בארץ. עם ישראל חי. ואנחנו מברכים באמת, באמת את יהודה דוע, שיצליח לנהל את העיר ויצליח לעזור לכולם, וגם לנו, וגם לכולם, שהכל יהיה בדרך התורה, בדרך השם, ושיהיה שמחה. מה שצריך בזמן הזה, מה אשתי אומרת? אשתי אומרת, דווקא בזמן הזה, שאנשים בלחץ, צריך לסגור בריחות וכל הדברים, צריך לפתוח, לשחרר את האנשים קצת. לחץ זה לא עוזר. לחץ זה לא עוזר. ואשתי חכמה והיא צודקת. וזה אני גם אומר, בראש השנה יום הדין, אז פעם היו אנשים רק מפחדים, מדברים על היום הדין, אבל זה לא ככה. לזכות בדין אי אפשר בלחץ, רק בשמחה. בשמחה. פיקודי השם ישרים משמחי לב. בשמחה, לשחרר לחץ, כי בשמחה תצא, עם שמחה, כתוב בחסידות, יוצאים מכל הצרות. השם יעזור, בזכות הרב שלי שיורצת היום, רב מוישה הרי אפריינט, רב מוישה הרי בן ישראל, שהוא היה באמת בפחד השם, ביראת שמיים כל הזמן, אבל אהבה, אהבת השם, שמחת חיים, וראו את האור על הפנים שלו, ואהבת ישראל, ואהבת ארץ ישראל, הרב שלי זכרונו לברכה, גם במצבים הכי קשים, בששת הימים ביום כיפור, אף פעם אמר לאנשים לא לצאת מהארץ, אמר המקום הכי בטוח זה ארץ ישראל.
ציטט את, את דברי התרגום יונתן, שבעצם זה פסוק בעובדיה, בהר ציון תהיה פליטה. אבל התרגום יונתן אומר את זה על הפורה סוכת שלום על ירושלים, אמר שיהיה כל המלחמות לפני ביאת המשיח, דווקא בירושלים באופן פרטי, בארץ ישראל באופן כללי, זה המקום הכי בטוח, לא נתן אף פעם לצאת מפה. אז אנחנו אומרים לכולם, כל יהודי בעולם צריך לדעת שדווקא בזמנים האלה הכי בטוח זה הארץ. זה לא מה שאנחנו רואים, זה המציאות, מה שכתוב, מה שכתוב זה המציאות. השם יעזור שנזכה לקבל את ראש שנה, לא יהיה יותר אזעקות, יהיה רק שמחה. אמן. והשם יעזור שיהיה רק הימין. אמן. הימין יעלה, יהודה יעלה. אמן. וכאיש מרדכי הולך וגדול. אמן. נברך את הרבנית שביחד את 120 נעשה דברים טובים. אמן. נזכה לבריאות, פרנסה, אמן. אושר ואושר. אמן. והשם יעזור שיהיה רק שמחה ונתתי שלום בארץ ונזכה לכל הישועות. אמן. יפה מאוד. עם ישראל באמת חי. עם ישראל חי.